מאוד חשובה שלפנינו, אז שיהיה לנו בהצלחה. תודה חברים. לא ניצחנו את הסיבוב הזה. אני מכבד את הבוחרים, אני מכבד את ההכרעה שלהם, אבל אני מסתכל סביבי ואני רואה את הכלי האולטימטיבי לניצחון בסיבוב הבא. אני רואה את המפלגה הגדולה בישראל, 35 מנדטים. אני רואה יותר ממיליון מצביעים. אני רואה חבורה נחושה שתדע לעבוד יחד. ינסו לפרק אותנו, לא יצליחו. אי אפשר לגמד את ההישג שלנו בבחירות האלה. בכמה שבועות הקמנו מפלגת שלטון, יש לה את ה-DNA של מפלגת שלטון, יש לה את הרצון לנצח שיש למפלגת שלטון. וחלק מלהיות עם DNA של מפלגת שלטון זה לא לוותר לעולם. אנחנו לא הולכים רק לאופוזיציה, אנחנו הולכים לכנסת כדי להתחיל משם את הסיבוב הבא. אני מודיע מראש מפה לליכוד, לנתניהו, לקואליציה. אנחנו הולכים למרר את חייכם. נגמרו הימים שבהם האופוזיציה רק ניסתה לזחול לתוך הממשלה. אנחנו נדרוש ועדת חקירה ממלכתית לפרשת הצוללות, אנחנו לא נרפה מכתבי האישום של נתניהו, אנחנו נהפוך את הכנסת לזירת קרב. בהינתן מצב הגושים, זו המציאות. המערכה לא תמה, הדיאלוגים מתקיימים, הנשיא צריך לקבל את החלטותיו, את ההמלצות ואת ההחלטות, אנחנו נעמוד בקשר עם מי שצריך, אבל אנחנו מסתכלים בחזרה לסיבה שבאנו, וממנה על המטרה שאנחנו הולכים לשרת. אנחנו כולנו דמוקרטים, כולנו מקבלים את החלטת העם, כולנו מכבדים ומקבלים את החלטת הנשיא, ואת אשר יצא ממנה. Thank you.